בוקר טוב, חיפושית זבל. יצאת למסע אקסטרים? והנה חברה שלך. גם היא יצאה למסע אקסטרים. בוקר טוב, נמלה. לא יודעת איזה סוג את. או, והנה עוד משהו. תראו מה זה. כשמסתכלים היטב, מגלים כל מיני דברים, כל מיני יצורים חיים. ועוד נמלה, בוקר טוב יצורים של העולם. והנה עוד יצור של העולם. זה כבר היצור הפרטי שלי שקוראים לו ג'ק. הוא מצא חיפושית זבל. היא מתה. הרקת אותה. ג'ק דה קילר. טוב, עצוב. יהי זכר ברוך. נוחל משכבך בשלום, חיפושית זבל. סליחה שג'ק הרג אותך.